לך בקו אחד ישר. לאן אתה בורח? הלו, יש קו. ברור. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אני סוגר עיניים והולך אחריך. אני מבין, לא מבין, יודע, לא יודע. אתה יודע. אחד יושב על הכתפיים של אבא שלו, תינוק בן שנתיים וחצי, שנתיים. מדברים. שם תינוק בן שנתיים, מדברים, חופשי, רגיל. יושב על הכתפיים של אבא שלו, אבא שלו גר. אבא, לאן אתה הולך? אבא, אתה בטוח? אבא, לא נראה לי. סתוק יפעפוס, סתוק אבא, מה אתה... נראה לי ימין, אבא. סתוק דפן שלך. מה אתה מבין, תינוק? יג'וק, אתה על הכתפיים שלי, אני... כאשר יישא, אומן את היונק, אתה על הכתפיים שלי, אני על כפיים שאום לך. ואישא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. אתה על הכתפיים שלי. אתה שואל אותי עליי שאלות, למה, מה פתאום, איך זה יכול... לאן הגעת? בספוס, קטנג'י, קח מטרנה, לישון, שתור. מה? מה אדם שואל שאלות על מי? על מה? על רבך אתה לא יכול לערער, אתה מערך אחרי הקדוש ברוך הוא. וידבר העם באלוקים במשה ובמשה. למה עמיתם את עם השם? רבותיי, זה אנשים ענקים, חס ושלום, מי מאיתנו יכול לדבר עליהם מילה? אבל עוד הפעם. רבותיי, עם כל גדולתם, עם כל מעלתם, אבל כמה שאני אדבק יותר, ואני אדבק יותר, תמיד צריך עוד חיזוק ועוד חיזוק, כי תמיד יש את הקטעים שלה, את מה שנקרא, את השטח המת, ששם אתה יכול ליפול. חזק, חזק ונתחזק. עוד חיזוק ועוד חיזוק, ותוך החיזוק עוד חיזוק. קבל השם חזק ובצמך וקבל השם. תמיד החיזוק צריך להיות בדאבל, בשלוש, בתלת תאווי חזקה, עוד חיזוק. לא, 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 לא לסמוך על... טוב, יהיה בסדר, נו. לא, לא, חזק, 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 חזק. כל יום להתחזק ולהתחזק, אותי ידרוש לנו יום, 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 יום. יום אחד שלא עלית, דרך אבותו יום חלילה ירדת. ירדת.